הגן הזה פעיל כמעט פעם בחודש, יש פה טקסים, יש פה טקסים של הצבא, יש פה בתי ספר, כמוכם שבאים לפה להתארח. אני עושה פעם בשנה, לפני יום הזיכרון, פעילות לאנשי כיבוי אש, לוחמי האש, שאני התחברתי לכל מיני אנשים, גם בכיבוי אש, גם לוחמי האש, ששמע את אדר ורסנו, הבן של גיל ורסנו מנהריה, שנהרג גם בצוק איתן, אז אנחנו גם מחוברים. יש פה קורס מגדים שמגיע לפה 3 פעמים בשנה, ועושה פה טקס סיום קורס מגדים, באים לפה 36-40 מגדים, שכל מגד לוקח את הדרך של פז ל-400 חייל, ואז הסיפור של פז נחשף לעוד הרבה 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 אנשים. אלכס, אני 5 דקות אני עוד חוזר אליך. כן? כן, כן, אני זה שלי, אני עוד 5 דקות מגיע. יאללה, ביי. זה 400 חייל שכל מג"ד לוקח, וככה הסיפור הזה נחשף. הכי קל להתכנס פנימה. אנחנו בחרנו בחיים עם כל המשמעות. כל משפחה לוקחת את הדרך שלה, אני לא בא לבקר שום משפחה.